חברים, כאן נראה, הפעם אנחנו בתינוק בצהוב בדלאבוטרי במעבדה בקיצור, ואחרי שבפעם הקודמת ברחנו, עלינו במעלית עם ניו, הגיע הזמן למצוא את השם. והנה אנחנו חזרנו, אם אתם לא זוכרים, זה לפרק הקודם, אנחנו מצאנו, ראינו את התינוק יוצא מהתמונה. היי ניוט, איך הולך? אני רואה שצריך להניח אותך פה. זה מותם לא חשוב לנו. מתי שתשמעו את כל המשחק, כי המשחק עדיין לא נגמר. אני עומד לשחק איתכם, והפעם אני לא יודעת להמשך, כי אני לא עומד לדעת אותו. אוקיי. יפה. ניוט, פרח, תקף אותי. ניוט, is on the way. הופה, ניוט, אתה מפקע אותו? לא, זה שפוין מאוחד כזה. כדור. הפרח מת. נראה את שתי אלה, את זה. את הכחול יחד עם האדום, ובואו נראה את זה. ויש לנו נראה סגול, סגול ובדום שלב סגול, והיה שחקתי משחק הרבה זמן, וזה סגול ורוד כזה. סבבה, אני הייתי אומר שזה תכל'ס סגול כזה, אבל זה גם ורוד. אין לי את הצבע הזה, לפי דעתי זה ורוד בעצם. קדימה תעלה, הוא חזר. אם לא תדעו שאומרו שהוא לא יכול, שהתינוק לא יגיע לכוח שלו. זה המפחיד. אתה תתרחק ממני מפלצת? אוקיי, מגנטי, עכשיו הוא מגנטי. אם לא הבנתם צריך להגיע לפה. אז בואו נהפוך אותו למגנטי, והנה מפתח. שזה צריך לא להתעדרתי. נפתח את הדלת, ננלוק וניקח את הוואלב, ויש פה עוד מוצא אם אתם תוכלו מהספייסלריה 3. הוא בעצם מחזיר את התינוק להיות רגיל, הוא בעצם מרגיע אותו, נועל אותו. נזרוק אותו פה. עכשיו תראו מה צריך לעשות. צריך לקחת אותו פה, לעשות ככה, ולניח אותו. עכשיו תראו, הגב מפה לבפנים, ויקח את המפתח מפה. הנה חתול, כן. אם אתם לא זוכרים, צריך לעקוב אחרי חתול. ניוט בוא דקה. וחזרנו. אוקיי. ניוט בוא. ניוט? איפה ניוט צריך אותו? אתה בוא. עכשיו תראו זה עזוב. צריך פאוור. אוקיי. ולפה. יפה. יש פה קוד. יש פה משהו. יש בצורה. דקה בוא נראה. ככה.
לזכור את זה. לא. לא. בואו נחרבש את זה. כן, אבל שצריך לחכות אחרת, לא תקרה האלה. כמובן כזה ככה. עכשיו זה משהו כזה. כן. בואו נפתח את זה. אנחנו נגלה מוות, נפעיל את זה אוי לא. זה בטח גב, זה ממש גבוה. מצלמה? כן, המצלמה אופן. נופלים. רגע, מה? ראיתם את זה? לא. לא, מה נעשה כלום מופתע? לא. לא, זה לא זה. מה יש לזה? בואו נצלם את זה נסגור ככה. איך אתה הגעת לפה? קול. עכשיו בואו נראה, בואו נצא החוצה. הופה, ראיתם? זה משנה את המציאות. אז אם ניקח ככה, נשים ככה, נעשה ככה, בעצם נוכל להשיג את זה מוכן, כי זה שבור. מגניב, לא? להפחיד אותי קצת. הופה. עכשיו ניקח את זה. וניקח את זה. באמת הוא מסתכל. לא צריך את זה. לא זוכרים בזה, תנקו את חלק. הוא פתח את זה. יש לנו כדור ירוק. ניקח מה יותר הרבה וירוק. ולתוך הצינורות ככה למעלה וככה זה הופך אותו לכבד, אבל אותי מאוד הייתי מאוד ככה
היי ניוט. זה משקל טוב. כי זה, אתה יודעת, נפתחת על משקל פירוק ככה. משקל ועכשיו את התינוק. אוקיי חבר'ה, זה לא נותן לי לצאת. אופה, חזרנו. קולניות ו... מה אתה עליו? אתה פגעת בניוט? אני עכשיו תראו את הנהל. תפסיק. יא. טוב, תראו מה עושים. צריך לקחת ככה. כזה שהתינוק נחת. כי התינוק לא צריך לקרב אליו, אבל ככה. איפה התינוק שלנו? תפסיק להפריע. לא. הכל בסדר, אנחנו נפטר ממנו. אוי, לא, הוא חזר. נראה שהוא עצבני. לא. מצטער שפתסתי אותך. לא, לא מצטער. לא, תראו מה קרה לשמת הזאתי. אז זה נראה כמו חור שחור. לא. ניוט תציל אותנו. אז ביי חברים, זה היה הסרטון להיום. This is gonna piss Nintendo off.